שלום, אנחנו בבלפור, מבזק קצת הדמוקרטיה היחידה למזרח התיכון מהשטח, אני מקווה שאתם שומעים אותי. תקשיבו, אנחנו שעה וחצי לפני תחילת ההפגנה של יום הביביסטיליה, יום הבסטיליה, יום הביביסטיליה או יום הבולפוריה, הפגנת מחאה בקריאה עזה לביבי להתפטר. הסיבות להתפטרותו הן כאורך הגלות בערך, החל מהכישלון שלו בניהול הקורונה, המשך בזה שהוא שם את האינטרס האישי שלו והפלילי שלו ראשון במעלה, ולא חושב על העם ולא חושב על האזרחים ורק דואג לעצמו, המשך בזה שהוא משקר בלי הכרה כל יום, כל הזמן, ויש כאן מנהיג שאי אפשר לסמוך עליו. יש את כל הסיבות שבעולם שהוא ילך, ועוד לא התחלתי לומר שנאשם בפלילים לא יכול להיות ראש ממשלה, גם מבחינה מוסרית, גם מבחינה ערכית, וגם תכלס, בשטח. תראו מה קורה בחודשים האלה. הוא מנהל את משבר הקורונה לטובתו, לא לטובתכם. זהו, אנחנו נכנסים לשידור, אני הופכת מצלמה ובואו תראו מה הולך כאן. אז אני כבר אגיד לכם, אנחנו שעה וחצי לפני תחילת ההפגנה ואני אנסה רגע למצוא זווית, אלן, אלן, אני אנסה למצוא זווית שתראו, קודם כל, הערכות שלמה של כלי תקשורת. בלפור, הבילון השחור לשם שינוי מוסת הצידה במראה שלא ראינו, שלום, שלום. והאזרחים כאן כבר עם הזמבורות, כבר עם המשרוקיות, הרבה צעירים. זה מתעדכן כל הזמן. אורלי, משפט נורא חשוב אני רוצה להגיד לך. רגע, תגידי למצלמה, אנחנו בשידור חי. אז תגידי, תגידי, אז תרחשי לי באוזן. את בעזרת, אנחנו עושים אני אגיד לכם שלחשו לי באוזן שהישראלים הם עם אמיץ שלא מפחד, שתדעו. בואו נראה קצת את השלטים, נפגוש את האנשים. גם השלטים שהיו בהפגנה במוצ"ש נמצאים כאן. שמדבר על החוק שאני מדברת איתכם עליו כל הזמן, שמנסים להעביר אותו במהירות הבזק. אז אני מדברת על חוק הקורונה, בתקשורת הוא נקרא חוק הקורונה, חוק הסמכויות המיוחדות. רוצים לתת לנאשם בפלילים שמנהל את המשבר הזה בצורה הכי קטסטרופלית שיש, רוצים לתת לו את כל הסמכויות שבעולם להתקין תקנות חירום כמו שהוא רוצה, בלי פיקוח פרלמנטרי, ואם יהיה פיקוח פרלמנטרי זה יהיה בדיעבד, ובכל מקרה ראיתם אתמול איך הם שולטים בכנסת. הלאה, אני רוצה לנסות לתפוס רגע מה העניינים? רגע, אתה ממחלקת הצעירים, הצעירים בדרך, הצעירים בדרך, יש לפחות 15 אוטובוסים מכל הארץ, שלושה תל חי, מצפה רמון, תל אביב, רעננה, נתניה, פתח תקווה, כולם בדרך, ומי שעוד לא שמע ובטעות לפספס את הפסטיבל פור, אני קורא לכולם להגיע כי יש פה קרנבל של דמוקרטיה היום. תראו את הבחור הזה, תראו את הבחור הזה. אני חייב שתשמעו את השיר הזה. השיר נקרא ביבי צ'או. הזמבורות גם מככבות כאן. בואו נמשיך לטייל. אז השלטים שמככבים כאן זה מנותקים, נמאסתם. רוצים להתראיין רגע, לספר למה אתם כאן? היא אומרת לא, מה אתה אומר? מה שהיא אומרת. לא, אתם זורקים את זה אחד על השני. אתה רוצה לדבר? לספר? יאללה, דבר אליי. מה אני אומר? אני אומר שכל בוקר שאנחנו קמים, אנחנו פחות דמוקרטיה במדינה הזאת. אני חושב שכולנו רואים את זה. אנשים פה ישנים ברחוב, שוברים אותם ומעיפים אותם לכל הרוחות. דמוקרטיה הורסים בכפפות משי, לאט לאט, בזהירות, בשקט, בחושך. וזה בדיוק מה שהנאשם והמשת"פים שלו עושים, כאילו. פעם לא לפה.
כדי להילחם. כדי להילחם, זה העתיד שלי בזאת. ההורים שלי פה בנו לי פה אחלה מדינה, לא טוב שזה עושה לנו בין הידיים, לא נהיה פה. אם אף אחד לא היה פה, אז הנאשם היה עושה הכל. כי לא היינו דמוקרטיה, היינו דיקטטורה, וזה היה חמונים. אוקיי, מעולה, תודה. המאהל, המאהל, תקנו אותי אתמול שזה לא מאהל. טוב, יש פה גזיבו, אז זה מתחם, מתחם המחאה. אני רוצה פשוט שתראו את כמות האנשים שכבר אנחנו בשידור חי, רוצה להגיד משהו? זה הזמן שלך, הנרי. אני שמח מאוד, נורא שמח, שאורלי בר-לב כאן היא הלב של התקשורת. כן, אבל אני זה לא הנושא. בוא נדבר על מה שקורה כאן הערב, ואתה שנמצא כאן הערב, אנחנו בשעה מיוחדת. מה שקורה עכשיו זה מה שנקרא היסטוגרמה של הפגנות שלנו. כן. זה השיא של השיאים, אני מאוד מקווה, וזה העיתות הכי חזק שאנחנו אומרים לנתניהו, תפרוש, תלך, תעזוב אותנו בשקט, אתה הרסת את המדינה, תעזוב אותנו, תפסיק לשגע אותנו, לך מכאן, לך מכאן, תתמסר לעניינים המשפטיים שלך, ותפסיק לתקוף את כל העולם רק על מנת לשחרר את עצמך, רק על מנת להימלט ממטבים. זה היה הנרי זלצמן, חברים. יופי, הנרי, יופי. זה ניתן לומר שהגענו לשלב שבו מסכמים את כל ההפגנה במסר אחד. ביבי תתפטר, ביבי הביתה. הביתה, הביתה. הביתה, הביתה, כבר לא צריך להסביר. כבר לא צריך להסביר. עד לפה זה, עד לפה זה הגיע. רגע, עד לפה אני מסמנת אליך. עד לפה. טוב, הנרי, מעולה, תודה, נתראה בהמשך. נתראה בהמשך. מה עוד אני מראה לכם? אני אנסה לטפס על מקום גבוה. הנה, רגע, הנה גיל אמרשלג. תראו, גיל נעצר, אתם זוכרים את אותו יום שנעצר אמיר השכל, והיו יחד איתו עוד שני עצורים, אז גיל הוא אחד מהם, והוא לא הסכים לחתום על התנאים המקבילים שרצתה המשטרה, ולהזכירכם למחרת במוצא שהם הגיעו בפני שופטת שגלגלה את המשטרה מכל המדרגות. אז הנה גיל, הוא אחד מהגיבורים שלנו. אני רגע אראה את השלט שלך. אותי נהג ויולך חושך ולא אור. תסביר. מובילה אותנו חשיכה. חשיכה, והיא מובילה אותנו לעבר החשיכה. התאום. מגילת איכה. זה ממגילת, אוקיי, זה ממגילת איכה. אז לפני החורבן, אנחנו כבר ארבע שנים. אנחנו ברגע שלפני החורבן. אנחנו כבר ארבע שנים לפני החורבן. שוד הגז, כיכר הבימה, שמיטות, כל הריקבון שהוא שלח בכל התשתיות החומריות והחברתיות שלנו. ואנחנו נסלק אותו, אנחנו נסלק אותו לפני שאנחנו מכל התאום. זהו גיל, ויש לו גם טוב. אתם שומעים את הזמבורה, אני הולך לחפש סולם. יעקב, תן לי מה שיש לך. שנייה, רגע. מה שיש. רגע. ערב טוב לכולם, השעה 6:40. יש עוד מספיק זמן, כי מי שנמצא כאן עכשיו זה רק חלקיק ממה שאמור להגיע. אנשים נוערים. הפעם האנשים נוערים. כיסא. אני עוד פעם אומרת, אנחנו שעה וחצי לפני ההפגנה, אנחנו מה זה עוד לא התחלנו וכבר הכל כאן גואש ורועש והמוני אנשים כבר נמצאים פה. טוב, ראיתם מלמעלה? אפשר להמשיך את היל? יאללה בואו, ראיתי שלט מעניין. איזה יופי, את כבר מצלמת? כן, כן, אנחנו כבר בשידור חי. שלום, גונן בן יצחק. גונן, בוא נתפוס אותך לרעיון לפני שיהיה הבלגן. לפני הבלגן. קודם כל, בוא נספר שאחרי יומיים שהעירייה, יחד עם המשטרה... חבר'ה, בדיקת זמבורות. כל אחד שיש לו זמבורה מתארגן עליה. אני אומר 3-4, כולם עם הזמבורות. 3-4! יום שחרור ירושלים והמדינה. טוב,
נעשה. אז, אז ראינו כאן את המשטרה, יחד עם העירייה, זה לא משנה, העירייה היא משטרה, משטרה העירייה, מנסים לחסל את המחאה ולהשתיק אותה בבריונות, באלימות, היו לנו פצועים, רכוש נהרס, הוחרם, נגזל. הבוקר זה לא קרה, היו שני בקרים, הבוקר זה לא קרה, אבל אתמול באישון לילה המשטרה הגיעה והתחילה לצבוע, העירייה התחילה להגיע ולצבוע את הכבישים פתאום, פתאום. אז מה, מה, מה אתה מרגיש? מה קורה מול העירייה ברמה המשפטית? אז אני אגיד קודם כל, כדי שכולם יבינו, שאנחנו מדברים פה לא על פעילות תמימה של העירייה שמפריע לה משהו והיא באה לפנות ואז אפשר להתווכח, אלא העירייה כרגע משמשת כלי פוליטי במאבק שהוא מאבק פוליטי פר אקסלנס. קבוצות הליכוד, קבוצות של הביביסטים, שלחו אנשים להתחזות לתושבי האזור ולהתלונן על זה שכביכול המוחים מפריעים להם. המחאה פה היא מחאה חוקית. לא רק שהיא מחאה חוקית, באופן מעבר לנדרש, היא קיבלה גם רישיון, אגב, לא חייבים לקבל רישיון. לא חייבים. אבל הם קיבלו רישיון. קיבלו רישיון, רק נגיד, יש נייר שמשטרת ישראל רשומים בו כל התנאים, נכון. והמוחים חתומים עליו, וזה נכון. מסמך רשמי של המשטרה. ואני אומר, זה מעבר למה שנדרש, ובאה בעצם העירייה ואומרת, אנחנו לא שמים על הרישיון שמשטרת ישראל נתנה. כלומר, עיריית ירושלים אומרת, אני בעל המשטרה, אז מה אם המשטרה ישרה? אני לא מאשרת את זה, זה מה שקרה. וכל זה בגלל שקבוצות ליכודניקים התקשרו לעירייה ללחוץ על ראש העיר, ומשום שערוץ 20 עשה קמפיין נגד המחאה הזו, למה? כי כל האנשים שעומדים פה מפריעים לביבי, הם לא רוצים... אלה השכנים שהתלוננו, ביבי ושרה הם בעצם השכנים שהיו. אני אמרתי כל הזמן. אגב, אני אמרתי אתמול באופן אישי לאריה קינג, סגן ראש עיריית ירושלים, פגשתי אותו, ואני אמרתי לו, השכנים שהתלוננו, אמר השכנים התלוננו, אמרתי ברור איזה שכנים התלוננו, הם גרים פה בבלפור, אנחנו מכירים אותם. זה באמת מאוד מפריע לפוליטיקאי מושחת שצועקים לו שהוא מושחת. זה מפריע, גולן, אתה צריך, אתה תבין לנפשם. אז אני ישבתי פה בבוקר שאחרי הפינוי הראשון. כן. באו לפה שכנים, באו וישבו איתנו שכנים שתומכים בנו וזה הפריע להם שפינו אותנו. אז אני ברור, אבל במדינת ישראל יש דעות מגוונות, אני מניח שיש גם שכנים ומפריע להם. אגב, יכול גם להיות שבדבר כזה או אחר אולי גם היינו במשהו לא בסדר. אפשר לדבר על זה. אפשר לדבר על זה, תבוא העירייה, תגיד, רבותיי, יש לנו בעיה. הגזיבו הזה לא במקום, תזיזו אותו. וזה מקובל, זה מקובל, זה בסדר לדבר. לבוא ולפנות את המוחים בלי שמזהירים, בלי שבאים עם צו, בלי שנותנים צו תפיסה, אגב, נעלמו דברים, נעלמו טלפונים, כספים. זה משהו שהוא פשוט לא נתפס, זה גניבה. שלפו שקי שינה מתחת לאנשים. דקרו את רועי פלג, יותר מזה, עם סכין, לא בכוונה, אבל דקרו אותו. כן. למה אנחנו צריכים להגיע למצב שבן אדם מסיים את הבוקר הזה עם... עם חתך. עם חתך בפנים. למה? זה מטורף. תודה רבה למשטרת ישראל ולאנשי היס"מ, לא תהיה לכם עבודה. יהיה לדעתי ערב מאוד משמעותי היום. הרבה אנשים נמצאים בדרך לכאן. אני שמעתי על אוטובוסים שמגיעים מהצפון. נכון. שמעתי על אוטובוסים שמגיעים מתל אביב. אני שמעתי שכל רשמות הטרמפים פשוט מלאות ואין לאנשים איך להגיע. והולך להיות ערב. רק נגיד שהאוטובוסים הם במימון עצמאי, אין פה שום ארגון שעומד מאחורי זה למי שכבר מחפש, כן. וכמובן, ולא נשכח שהערב יש עוד אירוע בעיניי מאוד חשוב, שדפני ליף עושה אירוע בגן צ'ארלס קלור, שהוא, ואנשים נקראו גם, לא ידעו לאן ללכת, ואני מבין אותם, כך שאנחנו ביום שיש בו שתי מחאות חשובות, ועדיין, אני חושב שיהיה פה ערב מאוד מאוד חשוב, אנחנו שולחים אהבתנו לדפני גם. שולחים מאוד את אהבתנו לדפני, וצריך להגיד שזה, יש סמליות מאוד יפה, שביום שהוא 9 שנים למחאה החברתית, ואנחנו היום אומרים, אגב, את מה שלא אמרנו ב-2011, ב-2011 המסר היה הון שלטון עולם תחתון, אבל לא כיוונו את הביקורת האזרחית לבן אדם ספציפי שהוא חלק מהאנשים שדרדרו אותנו להון שלטון הזה. ואגב, אני חושב שזה גם מראה שכל הטענות, סימנתם את ביבי וכולי, הן לא נכונות. נכון. משום שאז
מכיוון שזה לא היה מובהק, ולא, נכון, גם אז, גם אז יכלו לבוא נכון, להגיד, לא אמרו אז ביבי, לא אמרו ביבי, זה לא היה מובהק, נכון. זה לא היה מובהק. אבל אתה ואני, מאז 2015, מאז שוד הגז, אנחנו אומרים זה ביבי, תסתכלו איך הוא לוקח את המדינה ומוכר אותה לטייקונים, שוד הגז זה רק מקרה אחד, רק אנחנו מקרה רואים אחד? את זה בכל התחומים, אבל אז אתה ואני כבר מ-2015 על הנקודה הזאת, ובשנים האחרונות כבר זה כבר נפל הסימון לעוד הרבה מאוד אנשים. ואנחנו הרי יבוא יום, אני כבר אומר, שיסמנו את השידור הזה שלך ויצפו בו בעתיד, ואנחנו נדבר למשל על קשרי הון שלטון ומה שקשור בסין, כן. ונזכיר לאנשים, הנה אנחנו עומדים פה היום, כן. ומזכירים את נושא סין, אוקיי, חכו, חכו זה עוד יקרה, חכו זה עוד יקרה, טוב. גונן, 1,300 איש כרגע צופים בך ואומרים לך תודה. ותודה לכם שאתם איתנו. אם אתם יכולים עוד להגיע אז תבואו. תודה גונן, תודה תודה. גונן בן יצחק, עורך דין, את רוצה לספר משהו? אני רוצה להגיד. אז להגיד לכאן, זה למצלמה. גיבורים חדשים. גיבורים חדשים? גיבורים חדשים. רגע, תנסי, אם את יכולה. בטח, יכולה. אנחנו מוצאים גיבורים חדשים, מישהו להאמין בו. זה קריטי. לבוא לכאן ולדעת שיש אנשים שיש להם מספיק אומץ וכוח להגיד. לכי על זה. אני כתבתי לך המון פעם. בטוחה. ואני גם אמיתית. תודה מותק, תודה, evet. תודה, תודה. אני ממשיכה פה לטייל, יש פה אנשים שאנחנו רוצים לפגוש. הנה ירדן שוורצמן, אנחנו בשידור חי. ירדן שוורצמן מהאחים שוורצמן, האנשים שהתניעו את מחאת הדגלים השחורים. אם אתם זוכרים את כל השיירות ואת ההפגנות בכיכר רבין, ההפגנות שהגיעו לתקשורת בינלאומית בגלל הריחוק החברתי והאיקסים שסימנתם בכיכר, זה לא יאומן, אז... אף פק יום שלם סימן איקסים בשמש. פשוט לא יאמן. אז ירדן הוא חלק מהכוחות שמובילים את המחאות בחודשים האחרונים, בעצם מהכוחות הרעננים שהצטרפו אלינו. לא יודע, אני רואה פה מלא כוחות רעננים ללא קשר. זה כל הזמן מתחדש, זה כל הזמן מתחדש. אתה כבר מרגיש ותיק, אתה מרגיש שאני הגיעו חדשים. לא, אני אומר, גם אחרי המבוגרים, אני מרגיש אותם רעננים וססים. רעננים לגמרי. אז ירדן, מה, איך אתה רואה את היום, את יום הביביסטיליה? זה באמת יום סמלי, אבל המסר הוא מאוד בסיסי, שמה הם אמרו שמה, שהשלטון צריך לדאוג לעם, וזה לא מה שקורה כאן, אני חושב שכולם הם מבינים את זה, כאילו די עם הבולשיט, כאילו מכל הקשת, גם מי שיושב מימין ומשמאל, כל מי שעיניו בראשו מסתכל ואומר מה קורה פה, אנחנו בטירוף, המדינה הצעת. היא לא מנוהלת, היא לא מנוהלת. המדינה הצוללת, יצא לי. המדינה הצוללת, המדינה הצוללת, כלכלית, בריאותית, חברתית. זה לא מנוהל, העסק לא מנוהל. מה, מבזבזים ימים על דיונים, על ה... כאילו שמי שסגרו לו את העסק עכשיו, מה שבאמת מעניין אותו, והוא קונה את הלוקש הזה שמדברים איתו על השופטים עכשיו. לא, הוא רוצה לחם לאכול, הוא רוצה להאמין לשלטון שלו שהוא דואג לו, הוא לא רוצה לראות אותו מבזבז יומיים דיונים על המיסוי לנתניהו. וצריך להגיד, ואז כשאתה רוצה להתראיין, חכה. אין לי מה להגיד. ואז כשכבר יש את הדיון של כן או לא, בריכות, חדרי כושר, ומתנהל דיון שלם בוועדת הקורונה, הולכים ורוצים להדיח את רשות האתי של ראש ועדת הקורונה. ראיתי איזה ציוץ, מישהו עשה רפרנס לעדי קול, יש עתיד, גם היא אז קיבלה משמעת זה שבא להצביע רגע. ממש, אותו דבר. תגיד, אתה משווה הצבעה על חוק שהוא תלוי אג'נדה פוליטית, שאפשר עוד להבין היגיון, נכון? היא חברת כנסת עצמית, יש בו היגיון. לעומת יושב ראש של ועדה מקצועית בכנסת שאמרה, חבר'ה, היא גם אמרה, מה והבולשיט הזה? אני אשת מקצוע, אני מחויבת לעם, אני רוצה לקבל החלטות נכונות לעם, ואתם לא מביאים לי נתונים. אז מה בא אליה מיקי זוהר? אמרה, תפוטרי וזה. הוא לא בא אמר לה, תקשיבי, חסר מידע, נשרת את הציבור, נמצא את המידע, נביא מחר, אבל בינתיים בוא נחמיר. אנשים אומרים לי, צריך להחמיר. אם הייתם באים, אומרים, בוא נעשה עבודה מקצועית, בינתיים נחמיר, סבבה, אבל אפילו את המעט מרית העין של מנסים לדאוג לציבור לא עושים, אז יתפוצה, די, זה... אני אנסה לא להיות אופטימי, אבל אני חושב שכל... לא, לא, תהיה אופטימי, זה הרגע להיות אופטימי, זה יום הביביסטיליה. כל מי שמסתכל ורואה את השיגעון הזה שקורה, אני חושב שצריך להבין שזה יצא משליטה. כל מי שחושב שידאגו לו כשמתעסקים בשטויות, טועה. לדעתי טועה. ולהתעורר, חבר'ה, ו... ובואו, ובואו לבלפור. דמוקרטיה זה לא פעם בארבע, באתי להגיד פעם בארבע שנה, זה לא שלוש פעמים שנה הולכים לבחור. זה לא פעם במערכת בחירות. לפעמים דמוקרטיה, זה מוזר, אני כולה בן 30, למדתי היסטוריה, בסטיליה, what the fuck you, כן? דמוקרטיה אין מה לעשות, אפנם, ולבוא לפה היום, ולדאוג שדברים יקרו, אחרת זה לא יהיה.
הם לא דואגים לנו, אנחנו צריכים לדאוג. יאללה. ירדן שוורצמן, תודה רבה, הנה עם הדגל, עם הדגל וכל הזה. עכשיו תקשיבו, יש כאן אדם ש... אני בלייב, בוודאי, בוודאי, לא סתם בלייב, בלייב עם 1,300 צופים. וואו, מדהים. כן, מדהים, מדהים, זה ערוץ תקשורת חי ותוסס. לקדם את עצמי, שאני בא. אז תכירו את שי, שי הוא איש תיאטרון, הוא מגיע מתחום האומנות ולא ראיתי אותך בחיים בהפגנה. בהפגנות בחודשים האחרונים. עד שאני יוצא זה לוקח זמן. אז איך יצאת היום? די, נו, בחיית, מספיק, די. אני חושב על זה הרבה זמן, ועוקב, ורואה הכל, ונמאס, והתאריך מתאים. אז אמרתי, יאללה, בואו נעשה מסיבה. בואו נעשה מסיבה. ואתה מרגיש שגם בסביבה שלך יש התפכחות ויש התעוררות, או שכולם עוד חצי מנמנמים? לא, לא, מתעוררים, אנשים מתעוררים, מאוד מתעוררים. כמובן שכל המשבר, כאילו... אנשים מתחילים להבין שלא דואגים להם. אבל העניין הוא שמה שקורה פה עכשיו זה המשך של 2011. נכון. זה לא שונה. נכון. רק שהפעם שמים את האצבע לבן אדם שאחראי סוף סוף. בדיוק. ואומרים לו, אתה הלך, כי הוא אחראי על מה שקרה שם, והוא אחראי על כל מה שקורה פה כבר איזה 20 שנה, בדרך לא דרך. ומספיק, די, מספיק. נמאס? אין לי, די, נמאס לי, זה הכל. שי, נמאס לו. כן, נמאס. תלכו תחפשו את המחזות שהוא כותב. הנה, עשיתי לך פרומושן. אפשר אותך רגע? אני באמצע שידור חי, רק אם אתה מתראיין. אם אתה לא מתראיין. אני רוצה לשאול אותך. אז תשאל אותי באוזן בזמן שאני... מטיילים? טוב, אנחנו מטיילים תוך כדי מתנהלים. הנה אחד השלטים החביבים עליי. שלום, בוא תדבר איתנו, אתה עם אחד השלטים הכי חשובים פה לדעתי. תסביר למי שלא בקיא במונח הזה. קלפטוקרטיה זה בעצם שלטון הגנבים, זה מה שאנחנו רואים, יש פה גנבי דעת, גנבי ממון, גנבים של השטחים הציבוריים שלנו, של הים, ופשוט אנחנו באנו לכל הסיפור. לא מתאים למדינת ישראל, פשוט בגנבים, פשוט בכלל, אין פה מה להתדיין בכלל. תודה. טוב, בואו נתמסר קצת לזמבורות ולטופים ולמה שעולה כאן. אמא שלי רואה את זה כל הזמן, אני רוצה לדבר על השאלה. אמא, אני אוהב אתכם. זה בחור שאומר שאמא שלו צופה בכל המשדרים שלי ורצה למצוא דש לאמא. התוכנית שלנו גם כוללת דש לאמא, ברור. אם לא כאן אז איפה? רגע, בואו נראה אתכם, נראה לכם את מה שקורה פה מהצד. רגע, רגע, תחזיקו מעמד. אנחנו נמצא את הדמוקרט TV. לא דמוקרט TV, אנחנו נמצא את הלייב. לא הלייב, אנחנו נעשה שיתוף. אנחנו אורלי ברלב, ישי הדס, אורי נחמן, כל האנשים שזכינו לחיות בדור שלהם, שהם גדולים פי עשר מרונלדו ומנאצי! נתקרב למערכת ההגברה כדי שתשמעו יותר מקרוב. אני מזכירה שרשמית ההפגנה עוד לא התחילה, כן? אתה יכול להביא לנו את השטולמנים, אתה יכול להביא לנו את היעני עצמאים, אתה יכול להגיד לנו מענקים, אבל בסוף, חלאס, אפשר לשקר יום אחד, אפשר לשקר יומיים. תגיד לי, נראה לך שזה שקר כל הזמן לכולם!
אבא, אמא, משקרים לכם! משקרים לכם! הוא שקרן! בטלוויזיה הוא משקר לכם! ומוכר לכם שקרים כל היום! תפסיקו להקשיב לו! תפסיקו! אני רוצה רגע להראות לכם את השוטרת שמצלמת את ההפגנה. תסתכלו רגע. ניגוד העניינים בין ראש הממשלה לבין המשטרה שבה הוא משתלח, שאת המפכ"ל שלו הוא רוצה למנות מהאינטרסים שלו, שהקצינים שלכם מרגישים שהם צריכים להיות עושי דברו של אוחנה מתוך אינטרסים של קידום מקצועי. לא מתאים לכם להיות המשרתים של מי שעושה דברו של ראש הממשלה. ניגוד העניינים בין ראש הממשלה לבין כוחות החוק גדול פי אלף מניגוד העניינים בין שומרי החוק לבין מפגינים שומרי חוק. אסור לנו להגדל במדינה שבה המשטרה משרתת את האינטרסים של השליט. אנחנו ואתם באותה סירה. המפגינים והמפגינות הם הורים שלכם, סבים שלכם, אחים ואחיות שלכם. אין סיבה בעולם שתרצו לצאת נגד מפגינים ששומרים על הדמוקרטיה. זה חלק מהתפקידים של המשטרה לשמור על זכות ההפגנה ולאפשר לה להמשיך להתקיים ולא להגן בעזרת שלוחו של ראש הממשלה שעשה את דברו במשרד המשפטים ושמאיים לחקור את החוקרים ושרוצה למנוע את המשך החקירות המוצדקות נגדו. אין לכם עניין להגן עליו. התפקיד שלכם לשתף פעולה איתנו. אעדכן אתכם שבצד השני יש הפגנה של הצד השני, יש שם בערך שני אנשים. רגע, ובאמצע כלי תקשורת. המשטרה יצרה כאן חיץ בין חיץ רציני בין שתי הקבוצות. אתם רואים את הווילון השחור, זאת הכניסה למתחם של מעון ראש הממשלה. ומאות כבר כאן, מאות כבר כאן, ואוטובוסים בדרך לכאן, מהצפון, מהדרום, מהמרכז, עם הרבה אנשים, גם צעירים, שפשוט מגיעים לכאן לצעוק את הצעקה שלהם. לעשירים במקום לעניים.
איזו ממשלה של מושחתים. חזק, חזק, חזק. והנה,
גומרים את החודש. תכלס, בקיצור, בקיצור ולעניין. טוב, יש את כל שלטי אין מצב. אני אגיד לכם שאפילו, שאפילו על המגפיים שלי הדביקו לי מדבקה. אוקיי? ועל החולצה שלי מקדימה ומאחורה הדביקו את מדבקת אין מצב. יש לנו שלט חזק. לא לזוז. היא משקיעה פה בשלטים כל שבוע. בואו נקרא ביחד. מסטיל פוריה. 14 לשביעי. אז 1789 והיום 2020. לואי ה-16 ביבי ומיקי זוהר. רק לנו שלושת הכפים. רגע, אני עוד אמצע להקריא, רגע. רק לנו שלושת הכפים, כוח, כבוד, כסף, ולאזרחים רק כפות. האזרחים לנהל רק כפה אחת של זבנג וגמרנו, ולכלולנו רק חירות, שוויון, ואחווה, דמוקרטיה. עכשיו תסובבי, רגע נגיד שלום, הנה. שלום, רובו. ותראו, יש כאן, אני לא רוצה סוכריה, אבל זה מהמם. יש כאן גם חלוקת סוכריות של השר. זה ממש יום חג, אה? כל הכבוד לה! 9 שנים למחאה החברתית! יום חג! תסתכל על זה שלט הכינה, אז והיום! לא, תקשיבו, תישארו איתי! 1789 עם מרי אנטואנט, והיום 2020, כל אחת בעוגות שלה! במשותף, אוהבות להכיל את העם עוגות! נשותיהם של שליטים כל יכולים, חפש את האישה! ביום הבסטיליה העם העדיף ערכים, במפגן הבסטיל... נו, הבנתם? האזרחים למען דמוקרטיה, חירות, שוויון, אחווה. אני הולך לעשות את האוטובוס של הצעירים. כן, איפה האוטובוס של הצעירים? מול השגרירות. היי מותק. איפה הם? שלום. עוד 5 דקות מגיעים מול השגרירות. אז בואו נחכה להם בפינה. בואו. טוב, אנחנו צועדים יחד עם גיל, תכירו, זה גיל. גיל עזר לארגן את הגעת האוטובוסים של הצעירים לכאן. אנחנו הולכים לקבל את פניהם. רגע, חכה. טוב, בינתיים באגף הזה של ההפגנה יש פשוט מוזיקה. והצעירים פה ורוקדים. And let me tell you about my life. Painkillers on me, put me in a twilight. When pretty pussy and Benjamin is the highlight. I tell my mama I love her, but that's what I like. Lord knows, 20 of them in my Chevy. Tell them mama come and get me, reaping everything I stole. So my karma come and hell. Why does it have to go? If I don't know, go. Mama, come here, I tell you, I'm going to go. Yeah, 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 אנחנו כל שבוע, כל אירוע, עולים מדרגה. כל יום עולים מדרגה. כל יום, כל יום. אז גיל, בוא תספר רגע. כי אנחנו עדיין בשידור חי. אנחנו מחכים פה למה? אנחנו מחכים פה לאוטובוס, למספר אוטובוסים למעשה, של מלצרים וברמנים וחבר'ה צעירים שלא יכולו להרשות לעצמנו לשלם אפילו את ה-50 שקלים בגלל המצב הקטטוני שהממשלה הציבה אותנו, והאופציה היחידה הייתה לבקש מאנשים מקסימים קצת תרומות, והתרומות האלה עברו ישירות לכיסם של אותם צעירים והם שילמו 10 שקלים, והנה הם מגיעים. וולקאם. אוקיי, אז אנחנו פה מחכים, אז תבדוק רגע ב-SMS'ים וזה שם בדרך. אנחנו בינתיים ניתן למבט לצפית. ננסה לעלות על מה... אני פה. ננסה רגע לעלות על משהו גבוה, שתראו, כי האזור כל הזמן מתמלא. אני מזכירה שעוד לא התחלנו, כן? עוד לא התחלנו. וכבר מלא כאן. זהו? זה רק התחיל. איפה בלגן? רק אומרת. כל הכיף, רק נקשור. שיש מעט, אז אין לי כאלה. שיש הרבה פחות שם. כן, אבל אין לי כאלה. אנחנו צריכים ללכת לשם.
אומרים לי, 15 אוטובוסים בדרך, כאילו, אבל הם כולם יעצרו ביחד? אני... יכול לשאול את רואי, אולי... קודם כל, הנה עוד אנשים באים. הנה עוד אנשים באים. תקשיבו, אני רוצה לראות את הקבוצה הבאה, אני עומדת פה. אז אני אלך להביא אותם מאחור? נביא אותם, אני עומדת פה. היי מוטה, מה שלומך? בסדר גמור. טוב. תביא אותם לפה, אני פה. רם, רוצה לדבר רגע? לאומה? אז בוא תגיד רגע, למה אתה פה? אני אחר כך, עכשיו, תגיד. למה אני פה? כן. כי המדינה הולכת לאבדון. כן. ואם אנחנו, האזרחים, לא נקום ולא נציל אותה, אף אחד לא יעשה את זה במקומנו. אין לנו חברי כנסת לסמוך עליהם, אין לנו בג"ץ לסמוך עליו, יש לנו רק אותנו. אם אנחנו לא נקום ולא נשנה פה את השלטון, הוא ישתלט עלינו ויהרוס את המדינה. בגלל זה אני פה. באתי מחיפה. באת מחיפה? באתי מחיפה. עם אוטו מלא. עם אוטו מלא אנשים. כן. העמסת אוטו ועליתם... כן, היינו פה כבר פעמיים ונבוא עוד. אנשים. כל הכבוד. כל הכבוד. נסתכלים עליי בפייסבוק כל הזמן. תודה רבה. תודה רבה. אז יאללה, תיכנסו ותיתנו מכוחכם. טוב, תקשיבו, זה באמת בשבועיים האחרונים משהו באמת השתנה בצורה מאוד חזקה. הקהל נהיה הרבה יותר מגוון לאחר שנים של הפגנות של מי שכינו את עצמם החטיארים, כן, הפגנות של גילאי ממוצע של 60, נגיד את זה ככה. עכשיו זה משהו אחר לגמרי. זה פשוט משהו אחר לגמרי. עד שיגיע האוטובוס, יש פה גם כלבים. אנשים ממשיכים להגיע לכאן ולזרום לתוך ההפגנה. הנה, אני הולכת לתפוס רגע עמדה. מסכה, מסכה. תודה, הנה גם ילדים. מה שלומך? מה העניינים? רגע, אני יכולה לראיין אותו? יש אישור? הוא מסכים. אתה מסכים? אתה יכול להוריד רגע את המסכה? טוב, אז א', תזכיר לכולם איך קוראים לך? קוראים לי תומר. קוראים לך תומר, ובן כמה אתה? 13. וזה לא פעם ראשונה שאתה פה? לא, פעם רביעית או חמישית. אוקיי, עכשיו תסביר לי, אתה בן 13, למה אתה כאן? כדי להגן על הדמוקרטיה ועל הערכים שאני מאמין בהם. מה הם הערכים שאתה מאמין בהם? ראש ממשלה שהוא עושה דברים שהוא לא יכול להיות שומר בקניון, הוא לא יכול להיות ראש ממשלה. הבנתי. ולמה הוא לא יכול להיות שומר בקניון? כי הוא גנב. בגלל כתבי האישום שלו? בגלל כתבי האישום שלו. ואתה מודאג לגבי הדמוקרטיה? כן, מאוד. מאוד. טוב, אתה מהמם ואתה נמצא פה, אתה אומר כבר פעם רביעית. כן. והבאת את זה. כן. טוב, אז יאללה, תומר, תמשיך בכל הכוח. בכל הכוח. אז הילד משוחרר. אתה רוצה להתראיין? רק מרפק? וכל הכבוד. תודה רבה. טוב, בואו ננסה רגע לטפס על איזשהו מקום שתהיה לכם זווית. בינתיים תראו, אנשים ממשיכים לנהור. אזרחים נוהרים לבלפור. כן, בדיוק זה. טיפוס אחד, טיפוס שני, טיפוס שלישי. נעבור לכאן. הנה, יש לנו זווית. רואים? זה המתחם. זה המתחם שהמשטרה גידרה, אבל אני כבר אומרת לכם, ככל שיגיעו עוד אנשים, המתחם הזה לא יכיל. לא יכיל את כמות האנשים, בטח לא בכל הדרישות של איזשהו ספייס, קורונה טיים, זה ריחוק חברתי. אז יצטרכו להגדיל כאן. המתחם שגידרו כאן הוא לא לגודלה של ההפגנה הזאת. אבל הנה יש לכם תמונת מבט, ועוד לא התחלנו, אני מזכירה, אנשים פה הוזמנו לשעה 20:00 בערב, האוטובוסים עוד בדרך,
שמענו על 15 אוטובוסים, כל במימון עצמאי, נזכיר, מימון של אזרחים. אם היו אומרים לכולם לסתור ב-1-2-1, למה לא לעשות את זה? והנה אתם רואים, שאנשים ממשיכים להגיע כל הזמן, כל הזמן עוד ועוד מצטרפים במעבר חצייה כאן, כל הזמן עוד ועוד באים. בואו נרד למטה. מה העניינים? מה את אומרת? אני אומרת שיהיה טוב, אני גם מממנת אותה. תודה רבה, תודה רבה על התמיכה, תודה מאוד מקרב. כן, ואני רואה אותך המון, ואני חושבת שאת עושה עבודה נהדרת. תודה, אני רוצה לשאול אותך על ההפגנה הזאת, היא מרגישה שהיא יותר חזקה מהרגיל, נכון? אני לא הייתי פה, אבל היינו ביום שישי, וזה כבר היה חזק. אבל היום זה תוואי פשוט נפלא, זהו, זה קורה, זה קורה, סוף כל סוף, זה קורה. אתם מהמפגינות של כיכר פריז? אנחנו המפגינות. מאיפה אתן מגיעות? מאזור גדרה. מאזור גדרה. אנחנו עכשיו על הגשרים. אתם על הגשרים. אני רואה שהשלטים הגשרים בכל הארץ נשארים, זה מדהים. מנותקים, נמאסתם ועדת חקירה. היא הציעה לעלות מטוס, שאהוד ברק יתרום מטוס, יצלם את כל הקשרים. יצלם את כל הקשרים. עובדים על זה, עובדים על זה. טוב, תבורכו, תודה לך. תודה. טוב, הנה עוד אנשים רבים באים. הנה קבוצה מגיעה, זה נראה כמו אוטובוס. הנה, בואו תראו את האנשים שפשוט מגיעים. אתה מככב, 1,500 איש מסתכלים עליך. נהדרת, נהדרת. ואמרתי לך, תשמרי על עצמך. תשמרי על עצמך. אני בסדר, תודה. הנה עוד אנשים פה. שלום. שלום, הנה טוב שהגעתם. אתם בשידור חי. הנה. המונים תומכים לכם בארץ. הנה, בואו נראה את זה. את מדהימה, את מדהימה. תודה, תודה לך. גדול, אורלי. מדהימה, אורלי. חמגשית התרמה. אולי יש לך עזרה. באמת, זה חמור מאוד מצדך, מאוד מצדך. מה יש אצלך? יש לה משהו. עמותה הביאה אותי באוטובוס, והיא גם מחזירה אותי. גם לנו. והכי שפיטות ועדת חקירה עכשיו. יס, יס, יס. ונראה את החולצה שלך. איכה הייתה לזונה, קריה נאמנה, שרה איך תורים וחברי גנבים כולו, אוהב שוחד ורודף שלמונים, ישעיהו. מערכים את הסרטונים שלך מאוד. בואו נתקרב קצת. רגע, אני רואה עוד קבוצה מגיעה. אתם רואים? זה כל הזמן, זה זורם כל הזמן, אנשים כל הזמן מגיעים. אנחנו פה בפאתי ההפגנה, שתדעו שבפנים אני פשוט מחכה לכל האוטובוסים שמגיעים. בואו נציץ רגע כאן בפנים. ויש כאן שלט מקסים שהוא נוצר תוך כדי מה החלום שלך, והנה מישהו כותב.
בוא נראה. נגד סוטי. מה החלום שלך? לשקם את מערכת הבריאות, משרתי ציבור שישרתו את הציבור, לחיות במדינה מוסרית. באתי שם משפט. המדינה שלנו! זה השלט שלך, השלט שנכתב תוך כדי. זה השלט של פסטיבל פור, שיוזמה שלהם עם הלהגינות, שלי דווקא, אם יורשם לקפוץ, זה להפקרה של הנגב, שביבי לא מתקצב, לא את סורוקה, לא את הנגב, לא את באר שבע, שם עלינו פס, והנה הוא פה, בחוסר אכפת, אז זה השלט האישי שלי. זאת המחאה שלך של הפקרת הנגב. כן, זה של פסטיבל פור, באמת לא מגיע הקרדיט. מהמם, תודה רבה. רגע, צעיר, עצור. למה היה לך חשוב בלשים את השלט הזה, הם באים? עכשיו בצומת, אמרתי אני אבוא קרדיט. יופי, יופי. כי אין מספיק מאיתנו כאן. אין מספיק, אז בגלל זה היה חשוב לך השלט הזה. מאמן, מאמן, תודה. טוב, קיבלתי דיווח שהאוטובוסים, שהחבר'ה מהאוטובוסים מגיעים והם תכף פה בצומת, אז תכף. מאוד מרגש מה שקורה כאן, זה ממש... זה כל פעם מחדש. תודה רבה. הנה, תראו איך הצומת נראה, כבר הציצו. ירושלים נצבעת בצבעי הדמוקרטיה. תודה על כל העבודה שלך. תודה לכם שבאתם. יופי. אז נמשיך. הזמבורות כאן, זה הסאונד הקבוע. אתם צריכים לקחת בחשבון שנתניהו נמצא כאן, כן? זאת אומרת שכל הרעש והמולה הזאת הוא שומע היטב. שומע היטב. הוא מרגיש היטב את הנוכחות שיש בבלפור. הוא מרגיש היטב את המחאה ששוחלת כאן קבע כבר 35 ימים או 36 ימים. תנו לזה להמשיך לקרות. כל החוקים, כל הכלים. איפה אתה מופיע עם זה? מה זה? זה משחקי תפקידים חיים. אנחנו משחקים ארץ בעולם, משחקים דמויות בתוך עולם דמיונים. זהו, תראה, אין לי בעיה לשבת בבית, אבל לא דואגים לאזרחים. פשוט ככה. הנה, הגרושים שקיבלתי, זה פשוט, באמת, בפתיחה, זה משלם לי את הפיתוח של העסק לתקופה של הקורונה. כאילו, באמת, מתגרד את ה... את הרצפה, באמת, זה פשוט פניחה, פשוט פניחה מה שקורה. זהו, באתי להשתולל, באתי להזיע, כמובן שלא באתי לתת מסרים אלימים בשום צורה, אבל אני חושב שצריך ללכת, לקחת את ראש הממשלה הזה, לשפוט אותו, הגיע הזמן שהוא שפט, כמו שצריך, כדין, באופן שקוף, שכולם יראו את זה. הוא לא נשפט, המשפט שלו צריך להמשיך ולהסתיים, והנה כבר יש דיבורים על סגר, מתי הסגר הולך לקרות? כולם יודעים מתי זה סגר. כמו שהיה בסיבוב הקודם. הוא, המטרה
מה שאתה עושה בשביל הוא רוצה, לא, תקשר, אני לא יכול, אני לא מוכן לזה, זה הכל, ביבי מוכן, אין לו אלוהים, אין לו אלוהים. מה השם המלא? ואני אומר, איפה שיש דיקטטור, יש גם ברברים. מה? איפה שיש דיקטטור, יש גם ברברים. השם שלי יואב, יואב. שם משפחה? יואב בודנר. לפי קירוי. מה? תודה. בואו נמשיך. הנה, יש כאן עצור, בוא נראה מה הכנת. כל פעם מצלם, רובה. אז בוא נקרא כולם ביחד. שני מילים, לא יפה. זה לא פעם ראשונה שלכם בבלפור, אתם כבר פה. אבל היום זה מרגיש יותר. אני מקווה, בואי נראה, זה רק ההתחלה. כן, כן, זה רק ההתחלה. הנה, זה המסר המרכזי של ההפגנה. שלט שביומיים האחרונים שוב ושוב והורידו אותו וכל פעם תלו חדש. המצור על בלפור. והנה הוא יותר וגדול. המצור על בלפור. והנה אמיר אסכל, ננסה להחליף איתו מילה. היי אמיר! אנחנו בשידור חי, אני רואה ששמת באוזניים. כן, אתה נוטה לנשום בתוך כל הדבר הזה. כשעמדתי לבד, לא היה כזה רעש. היה יותר קל בהפגנת היחידים, הרבה יותר קל. הרבה יותר קל. זה המשמעות של לעבור מיחידים להמונים. כן. מעבר לזה, הייתי עם עצמי, הייתי צריך לנהל את עצמי, דיברתי עם עצמי, ועכשיו יש פה המונים. צריך לדעת לתמרן ולפשר ולגשר וזהו, אבל אבל תראה איזה התקדמות. אם בסוף נגיע ליעד, אז היה שווה. בדיוק, ואנחנו מתקדמים. זה נראה שכל יום יש עליית מדרגה. אנחנו בקצב מואץ. אנחנו בקצב מואץ. היום יותר חזק מההפגנה שהייתה ביום שישי. ואנחנו, שישי היה יותר חזק משבוע קודם. בשבוע קודם היה יותר חזק משבוע. בקיצור, אנחנו... עולם טוב, טוב! הוי! שלטון! עולם טוב, טוב! בדרך כלל יש את זה התלהבות שתקופה מסוימת אגר יש דעיכה, אסור לתת לזה לבוא, אסור. אנחנו צריכים אתכם. שלטון! אני רוצה להגיד לכם שאחרי שפינו לנו פה את הדברים אנשים התקשרו לשאול מה צריך. אמרתי לא צריך כלום, רק אנשים. אמיר אסכל, המדינה שלנו וראשי נתניהו, המדינה שלנו וראשי נתניהו, המדינה שלנו וראשי נתניהו.
טוב, אני ממעט את הדבר כי התמונות מדברות מה שאתם רואים לי מדבר. חבר'ה! בכל תולדות מדינת ישראל בלפור מעולם לא נראתה ככה! אלפים! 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 וכולם אומרים לו ביבי! הביתה! ביבי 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 הביתה! אני הולך ומשתופף כאן בתוך המתחם, כל הזמן מגיעים עוד ועוד. שוויון, אחווה, חופש, שוויון מלא בפני החוק החל על כל האזרחים, אחווה ותמיכה הדדית על בסיס השוויון בין כל האזרחים, חופש מחשבה, אמונה, תנועה ומחאה לכל האזרחים, דמוקרטיה. כל הכבוד, איזה שלט מהמם. שלט מהמם. בואו נמשיך. משטרת ישראל, תאפשרו לנו להתרחק קצת אחד מהשני. תפתחו את השערים, תנו לאנשים. הנה, יש בקשה לפתוח את השערים מהמשטרה. שוחרר הביביסטיליה. אורלי. חמסה עליכם. בואו ננסה לדבר עם השוטרים שיפתחו את השערים. בואו ננסה לעשות את זה ביחד. בואו ננסה למצוא מישהו. אנשים פה נמצאים בחוץ כי אי אפשר. אלן, אלן, אלן. בואו נראה אם מדברים. אולי תפתחו את השערים, נורא צפוף שם. קורונה, יש הרבה אנשים יותר מהכמות שדמיינתם. כדאי, תדבר איתם. טוב, נראה שהם חושבים על זה. בואו, הנה, תראו עוד חברה מגיעה. תראו, תראו. זה כבר גולש החוצה. זה כבר גולש החוצה. כבר יש פה אנשים בחוץ. אוקיי, כבר יצאנו החוצה לצומת, המשטרה בוודאי לא דמיינה את זה, אבל הצעירים שהגיעו לכאן הם כבר בצומת, באמצע הצומת. אני אוהבת את השלט שלך. אתה היית גם בכיכר, ברבין, ברבין כבר פגשנו אותו. שלטון עולם תחתון! הון שלטון עולם תחתון! הון שלטון עולם תחתון! הון שלטון עולם! טוב, רק תשימו לב, המשטרה בכלל לא נערכה כאן. כולם נמצאים פה בחוץ, כבר אי אפשר להיכנס פנימה, מאוד צפוף. והתנועה פשוט כאן. עולם תחתון! תן לו, תן לו, תן לו.
המשטרה חשבה שהיא יכולה לגדר ולתחום את בלפור ולא הבינה, עוד לא התחילה להבין איזה ערב מצפה לה. האוטובוס עובר בינות לאנשים, אין לי איך לתאר לכם את זה. המשטרה בסרט. תחתמו את הכביש, שלא יהיה מסוכן. אתם מאלצים את האנשים להתחתם. יש גלישה חוצה כי הכמות שם לא מספיקה, אז תחתמו את הכביש. ממש גלשה החוצה לגמרי. תקשיבו, אנחנו בהפגנות בבלפור כאן כבר כמה זמן, לא היה כזה, לא היה כזה, ואני עוד פעם אומרת, רק תחילת הערב. האוטובוסים עוד בדרך, עוד בדרך. שחוסמים את קרן היסוד. זה רחוב קרן היסוד? קרן היסוד, כן. אוקיי, אז אנחנו על קרן היסוד, זהו, על קרן היסוד אנחנו, וזה בשלבי חסימה. והנה עוד אנשים בדרך להפגנה, וזה רק יגבר. מה שהמשטרה אמורה לעשות בשלב הזה זה פשוט לסגור את הכביש. המשטרה נותנת לדבר הזה להתנהל מעצמו. הנה הרכב המשטרתי אחד מגיע. עוד ועוד אנשים, אין מקום בתוך המתחם, כן? שיהיה ברור. המתחם כבר צפוף, הגדרות צריכות לעוף ולהיפתח. זה מגוחך הגדרות האלה, זאת מכלאה. המשטרה הנה כאן בצד נערכת, בואו נדבר איתם. למה אתם לא סוגרים את התנועה? כי זה מסוכן. ובפנים אי אפשר להיות. וצפוף, יש יותר אנשים ממה שחשבתם. עובדים על זה. מה? עובדים על זה? מטפלים בזה. טוב.
טוב, אני יודעת שיש כאן נוכחות של כל כלי התקשורת בחוץ, אבל אני לא יודעת כמה מהם מסקרים את מה שקורה ואת מה שקורה כאן. אז אתם מוזמנים לשתף ולעדכן ברשתות החברתיות שיש גלישה של אנשים. בואו תגיד משהו, דבר אל האומה. שלום, אנחנו 8 שנים על הספסל, יוני. נפגשנו פה בדייט אחרי 8 שנים שלא היינו ברחוב. האווירה נהדרת, חשמל באוויר, אנחנו נורא נהנים. אני ראיתי את הראש חזיר שלך בידיים של מישהו במוצ"ש. זה לא אני עשיתי את הראש חזיר, כל אחד יכול לקנות ראש חזיר באינטרנט ולבוא להפגנה, מחופש לחזיר, בואו. זה פעיל חברתי ותיק שהלך לישון וחזר. ביטורר. אז אני אגיד עוד פעם, רחוב קרן יסוד נסגר. מה שאתם רואים זה הדבר, זה המחאה האמיתית. אני עוד פעם אומרת, אני לא יודעת אם כלי התקשורת המרכזיים בכלל יודעים, כי הם, העמדה שלהם היא בכלל בצד השני. אני לא יודעת אם יש להם את היכולת בכלל לראות את מה שקורה כאן, אז אני אגיד, בזמן שהאוטובוס מנסה לא לדרוס אותי, אז אני אגיד שרחוב קרן היסוד נחסם, מה שהמשטרה אמורה לעשות בשלב הזה, זה פשוט לסגור את הכביש ולאפשר לכל הדבר הזה להתנהל, זה מה שאמור לקרות עכשיו. יש כאן כמות הרבה יותר גדולה ממה שהם תכננו, בימי קורונה בוודאי נדרש איזשהו ספייס ורחוק אחד מהשני ולא להיות בקופסת סרדינים צפופה. אז השוטרים עובדים על זה, לא יודעת מה הכוונה, אבל עובדים על זה. דש מקרמלה! שיקות לקרמלה. אהבתי את הזמבורה. המשטרה לפתוח את כל הצומת, הנה הניידות זזות, יש התרחשות, יש התרחשות, הנה השוטרים נופל להם האסימון שצריך לתת להפגנה הזאת להיפתח, הנה זה קורה, הרכבים המשטרתיים זזים והגדרות יורדות ופשוט ההפגנה מגיעה עד לצומת. אני אוהבת גם את הצד השני. טוב, זהו, הצומת נכבש, כן, צומת הזכר, ככה אומרים בחיי, זה צומת בידי העם. ההפגנה הגיעה לכאן, השוטרים לא הייתה ברירה. אתם עולים
ביבי הביתה. שעוד כל הרחבה בפנים אליה. אני מיד נותנת לכם מבט מהגובה כדי שלא תחמיצו את מה שקורה כאן. שלום, אפשר רק לרגע לעבור פנימה? תודה. לא לידו אחר את זה. לא, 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 זה מתחורר, זה עירות. אני לידך. טוב, אז הלאה, תראו מה עולה. יש לנו כאן את כל המתחם של בלפור, אתם רואים גם אנשים על הגגות. כל המתחם מלא, דחות, אין עוד מה להוסיף. השוטרים פתחו את הגדרות ואת השערים, וכעת תראו את הצומת. בצומת נמצאים המון צעירים שהגיעו עם כל האוטובוסים. המשטרה כבר חסמה את הצומת, מנתבת את התנועה למקומות חדשים. אנחנו פה עם אלפי אנשים, כן? אלפי אנשים נמצאים כאן. ברשתות החברתיות את ערוץ 13, תעלו ציוצים, תתייגו אותם. הם לא מעודכנים, הם נמצאים בצד השני, אין להם מושג מה הולך כאן. אלפים, אתם רואים. פשוט מדהים מה שקורה פה, פשוט מדהים, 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 מדהים. אני לא זוכרת אי פעם את בלפור נראה ככה. לא זוכרת. שום הפגנה שקרה לביבי להתפטר, ללכת הביתה, עם אלפי אנשים שנמצאים לא בכיכר רבין, לא בהבימה, לא במקומות אחרים, פשוט צובעים.
פשוט צובעים על ביתו. והנה הצעירים. נחזור חזרה אל תוך המעגלים. אנחנו בכיכר פריז, למי שתוהה, אם אתם רוצים עוד לעלות לבלפור אז תבואו. שימו בווייז כיכר פריז ותחנו רחוק מפה. בואו נרד ונשתלב. הנה ראש החזיר שהגיע, חיכיתי לו. Thank you.
אנשים עוד ממשיכים להגיע, כן? עכשיו אתם בטח קצת מצליחים לשמוע אותי. כל הצומת חסום, בואו ניכנס קצת פנימה לראות מה הולך בפנים. גם עוד אנשים מתרבים על הגג למעלה, אתם רואים? צומת, רגע, רק נגיד שלום לשלט הזה. אנחנו המצילים, את המצילה, הם המצילים, אנחנו המצילים. תודה רבה. עירית, מה את אומרת? היית כבר בהפגנות. אני אומרת שסתם כזה לא ראיתי מזמן. אני יודעת שיש ביקורת על כיכר רבין, שאנשים אחרי זה הולכים לשתות קפה, אבל יש פה אנשים שזועמים על אמת. ואני אומרת שצריך לעשות לביבי מה שעשו לצ'אושסקו, כי הוא לא ילך אחרת. צריך לצבוע על דלתות בלפור, אין אופציה אחרת. זאת עירית אדרי. עורכת דין ולוחמת. בואו ניכנס רגע פנימה, נראה מה נשמע בפנים. אחרי ש... טוב, קודם כל תראו מה הולך על, על הגג, זה כבר התמלה, התמלה מאוד מאוד מאוד. מערכת ההגברה שיש כאן לא תכיל את ה... לא תגיע לכל קצוות ההפגנה. החבר'ה שנמצאים בחוץ לא הצליחו לשמוע את מה שקורה כאן, אבל בסדר. הנה, יש פה איזה רבע נאום, אני בספק אם מישהו ישמע את זה מבחוץ. הנה, בואו נשמע את הנאומים. אלפי אנשים בבלפור. מיד נצלם לכם מלמעלה. אנחנו לא נורים לעצמנו, אנחנו נורים לעצמנו שזה ייגמר. אנחנו עושים את התפקיד שלנו, כל אחד ואחד מאיתנו. אף אחד לא בלי צל"ש, שהוא ילך לדבר. חברים, חוץ ממי שהגיע, יש עוד אלפים. פתחו את הפייסבוק, עשו לייבים, שתפו את כל החברים, כל אחד שירים, שיבינו שזה לא כמה מנותקים שמאלנים, זה העם אומר את דברו. כולם להוציא פלאפונים ולעשות לייב לכל החברים. שקט זמבורות! בואו נעשה שקט. שקט! יש מסר קצר. יש מסר קצר בשם כולנו. רגע אחד של שקט. שומעים אותנו מכל הצדדים שם ליד בלפור? ושם ליד קינג ג'ורג'? יאללה! זה מה שיש, יש פה הרבה בתים, פשוט יש הרבה יותר אנשים. יש שכל, אין שכל, יש דאגות לאחרים. רוצה לעלות, אתה יכול לעלות. אוקיי, אוקיי, אוקיי. ערב טוב, בלפור! Thank you.
הם פה לאנשי המוצר הקדמי של בלפור. אוקיי. לעצור את הבורות, רוצים שתשמעו. רוצים שתשמעו, יש לנו מה להגיד. טוב, עלינו למעלה. ערב טוב לאנשי המוצב הקדמי של בלפור. יש עוד מיליונים אחרינו. אוקיי, שימו לב, אזרחים ישראלים יקרים, התכנסנו כאן הערב כדי לציין את חגיגות הבסטיליה. אוקיי, אוקיי, אוקיי. יום הבסטיליה הוא יום בחירתה של המהפכה הצרפתית. המהפכה אשר העניקה לעולם את שלושת ערכי היסוד האנושיים האוניברסליים. חירות! שוויון! אחווה! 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 אוקיי, אוקיי, אוקיי. ואז תשאלו את עצמכם, למה דווקא כאן? למה דווקא כאן לחגוג את החגיגות האלה? למה דווקא כאן? שימו לב, כיוון שבבית הזה, כאן, בבית הזה, כאן, מתגורר אדם אשר רומס במשך שנים ברגל גסה את אותם שלושה ערכי יסוד עליהן מתבססות כל הדמוקרטיות המערביות. בנימין נתניהו! בנימין נתניהו! רק שקט רגע, בואו נגמור להגיד למה שרצינו לבנימין נתניהו. די זמבורות! די זמבורות! בנימין נתניהו, באנו לכאן להזכיר לך את אותם שלושה ערכים בסיסיים ולומר לך, נתניהו, אנחנו חזקים ממך! תתפקד! תתפקד! רוצים טיפ? הוא לא יתפטר, הוא לא יכול, הוא עבריין. אז מה אנחנו נגיד לו? בי הביתה! בי הביתה! ובגלל ששכחת את ערכי היסוד האלה, הוא אף פעם לא ידעת מהם בכלל, התכנסנו כאן אזרחים
מכל קצוות הקשת הפוליטית. יש פה היום אנשי ימין שהגיעו כי נמאס להם. חילונים, יש פה היום חילונים, יש דתיים. ראיתי בדרך לפה חבר'ה דתיים ירושלמים שמים על עצמם מסכות של הקריים, ואני לא ממציא את זה. כולם מאוחדים, שכירים כעצמאים, צעירים כמבוגרים, כולם מאוחדים ובאו לכאן להגיד לך את שתי המילים שמתנגנות הכי הכי יפה. ביבי הביתה! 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 ביבי, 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 ביבי! שים לב! שים לב! שים לב! אנחנו נשפענו פה לכולם, לעולם, לעולם לא תצליח יותר לשסות אותנו איש באחיו, לעולם, בפנים שלך, לעולם, לא ניתן לך, לעולם, תראית אותנו, גמרת אותנו, לא ניתן לך יותר, לך! חרות! חרות! חורות, צדק, שוויון, אחווה, חורות, צדק, שוויון, אחווה, חורות, צדק, שוויון, אחווה, חורות, צדק, שוויון, אחווה, חורות, צדק, שוויון, אחווה. מפה, בלגן של צעקות, בלגן של רעש, ביבי הביתה! ביבי הביתה! ביבי הביתה! ביבי הביתה! ביבי הביתה! כל שבוע עוד אנשים יהיו פה! כל שבוע עוד אנשים יהיו פה! כל שבוע עוד אנשים יהיו פה! על כל כניסה, על כל כניסה, אלפי אנשים, עד שהוא הולך!
של ביבי, כן? תודה רבה לך, תשמעו בשבוע את עמד עולם. תודה רבה בו עולם. חניקה. חיים אנשים כל בוקר. לא מאמין השקרים שסיפרו לי. הולך אחלה עצמי. אני חי במדינה של קרבים, כל החבר לפי עבודים, לא מחובר לי מלחיים, רכבת שוייר במאפסים. חי במדינה של קרבים, כל החבר לפי עבודים, לא מחובר לי מלחיים, רכבת שוייר במאפסים. נשכתי מבית ספר, אז תודה פרויקטי לך. המלכה תמיד אמרה לי בשביל אתה מופעד, אתה עושה מציאות ואיקשו חחחחחח. צוחק לך בפנים כי אתה חלק מבחח. אנשים בשעה 8:20, בשעה 8:20 כולם עם הפנסים בטלפונים הניידים. 8:20 כולם עם הפנסים בטלפונים הניידים ומרימים למעלה כמובן. זה עוד 3 דקות. כל מי שנמצא על הגג של הרכב, בבקשה לרדת למטה. דוד, שכולם ירדו מלמעלה למטה. תרד מהגג של המכונית. זה למות, אתה במקונוע. יש מבין, אוהב מבין. תקעו אותנו בשיקון, עם מסה של שוטרים. סטטיסטית אין סיכוי שלא נצא מכאן פושים. הם עומדים אני מגזים, יש כאלה שטובים. אבל כל מה שהגשרו רואה זה המדים. כל מה שהגשרו רואה זה הסמית. כל מה שהגשרו רואה זה את האחים שלו. יוצאים מהכלב ורוזים את תקן במים. מזיקים עליי את הדן. אם בכל הצבע אז דופקים אותי לשולה. מה סיבה לזה שאני לא סומזן? אם מזיקים עליי אתה שמים עליי 10,000 מה? אם בכל הצבע אז דופקים אותי לשולה. מה
לזה שהיה לי לא סומסן. שלום לכולם, אנחנו רבותיי, אנחנו כל האנשים שאכפת להם, שהלב שלהם כואב מרוב שאכפת להם מהמקום הזה, מהאנשים שבתוכו, אנחנו לא מוכנים יותר לוותר, לא מוכנים יותר לוותר על החיים שלנו רבותיי וגבירותיי, לא מוכנים לוותר על האנושיות שלנו ולא על הערכים שלנו, לא מוכנים שיקחו מאיתנו את הכבוד היחיד, את הטוב, את הביחד, את הטוב. הם לא יצליחו להפריז בינינו, בגלל שאנחנו יודעים שבתקופה הזאת אנחנו צריכים את כולנו, את כל מי שמסכימים אחרת. אנחנו מתמודדים אחרת, אבל אנחנו כולנו ביחד. חברים, גם בצ'ארלס קלור וגם כאן, כולם להדליק טלפונים. המחאה הזאת קורית בירושלים ובתל אביב ותהיה בחיפה ותהיה בכל הארץ, כי זה לא ייגמר. כי כדי לנצח חושך צריך להגביר את האור, כדי לנצח את החושך צריך הרבה הרבה אור. אז כולם להרים טלפונים קדימה. אמיר השכל, אמיר השכל, בבקשה תגיע לרכב ההדברה. אמיר השכל, בבקשה תגיע לרכב ההדברה. וכולם ממשיכים עם האור, כולם ממשיכים עם האור. אמיר השכל, חבר'ה, רגע אחד של הקשבה. אמיר השכל, האיש היקר והיקר שלנו, 33 ימים. אמיר השכל, כמה מילים בבקשה, איש יקר וגיבור. טוב, אמיר השכל, ערב טוב, ערב טוב. אתם מרגשים, מרגשים במיוחד הצעירים שבאו. אתם מרגשים כי התקווה חזרה לפרצופים שלכם. היום לפני 231 שנים פרצה המהפכה הצרפתית. המוטו שנוצר במהפכה היה חירות, שוויון ואחווה. ישראל של 2020 זקוקה למהפכה לא אלימה, לא אלימה, מהפכה שקטה ועיקשת. המוטו שלנו, חירות, שוויון, אחווה, מוסר וצדק. לא נוכל להשלים את המהפכה בלעדיכם. ערב טוב לכם ותודה. לא יאומן, לא יאומן, בעצם כן, בעצם כן יאומן. זה לא היה יאומן קודם, שיינו לבד ברחובות. איזה כיף שכולנו פה, איזה כיף שכולנו פה. בואו נגיד לו, לך, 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 לך,
אמא לא נרדמת בלילות שלה בכלל. איך היה לנפל זה מרגיש כמו חלל. יש שיפות בשישים, ככה זה הנוער. שמים דלים באלכוהול, ככה זה הנוער. ואם יש איזה נער שדבש בער, מתודרים אותה או שחוזים בצער. בצער המיקרופונים האלחוטיים, בבקשה להגיד לרכב של התהלוכה את המיקרופונים האלחוטיים שנמצאים אצל המדברים. ישי, לבוא לרכב של ההגברה. ובלבנון יש עדיין חיילים שמתים. אף אחד לא קלט את העולים. על חשבוננו חגים השמני חיים. שותים להם שמפניה, מדליקים סיגרים. ומהייסות עד הכפחות משקרים. הם מאכילים אותנו רק במרורים. ואני... יש עוד מיקרופון, חיים, שכנראה של ישי. אז
הצעירים מתעוררים, גבירותיי ורבותיי. אנחנו בעלי הבית, בעל הבנקים, תפסו אותנו שם, בתקשורת אלטרנטיבית. באנו להרים אור, באנו להרים מקום. המקום הזה הוא בלפור, או אם הוא בתוך הים התיכון. אבל אני מעדיף פה חי וטוב, אמיתי, עם הלב שלי ועם הכל. עם כל האהבה הזאת שלכם, גבירותיי ורבותיי, עוד מעט לאוזן. תגידו חלאס! תגידו חלאס! יא יא יא! בוא נקשיב לטדי! תגידו חופש! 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 יו, סמיילי, אתה יכול לחסוך את זה! מה קורה, אנשים יקרים? רגע, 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 רגע! למה יש לנו פה שולחן? הוא קצת מפריע לי. אפשר שנזיז אותו? תודה. מעריך את זה מכן, יו, אנחנו פה לאוזן, באנו לעשות פה קצת אווירה. האם אתם מוכנים? היי, אני רוצה להגיד לכם שזה מאוד מאוד מרגש להיות פה היום. מאוד. ויש סיבה אחת ברורה, היא שכולנו כאן למען מטרה אחת. הסיבה היא אותה סיבה, היא כי כולנו יש לנו זכויות שוות. וגם אנשים כאן שלא הצליחו להגיע למקום הזה היום, אבל היו רוצים להיות כאן, כי הם צריכים להיות בעבודה, כי הם צריכים לפרנס את המשפחה שלהם. אנחנו כאן בשבילהם ואנחנו נלחמים בשבילהם. תרימו את ראש אחד למעלה! כשזה מפל אני רוצה לראות את כולכם קופצים! צ'וף! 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 עכשיו אתם יודעים מה הולך, הגעתם הביתה רק למזל ופעמים, ואם אין רוב מוכן לשים לזה סוף, את השקר לחזור ברחובות באים לשטוף לי כל הגזענים. שכחתם מאיפה באתם בגלות, כל אחד מאיתנו פעם היה מיעוט. כולם איבדו את השפיות, זין תעודת זהות כחולה, אני מביע הזדהות. לא בחרתי את הוריי ולא את שמי, לא אשפוט אדם אחר, אני סימון בעל כוחי אתה אחי. יואו, אלא אם הוכחת אחרת וזה בטוח לא קשור לזאת האם שלך עולה לארץ המולדת. נפרדת החזקה, הכל נהיה יותר מהיר, לנקוט בפעולה עכשיו או של הנצח לבטל. נתחיל, קראו לכל האפרים, לבוא כל הבטלים, נמרים, אני מקווה שאתם מרים. זה הזמני בטרור של ייאוש, יש לנו מה לעשות בפירוש. אתה יש לו גלות עם חוד נפש וגרוש, איפה פה הגר בגירוש? זה הזמן להתעלות בפירוש, אין ייאוש, יש לנו מה לעשות בפירוש. אתה יש לו גלות עם חוד נפש וגרוש, איפה פה הגר בגירוש? תגידו לא לגירוש, תגידו לא לכיבוש, תגידו לא לגירוש, תגידו לא לכיבוש, לא לכיבוש. כלא אופן סטייל, סטייל סטפיל, וואלו, תודה לסוף יוצאי נפיל. אוקיי, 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 אוקיי. איך אתם שומעים שם בחוץ בכלל? שומעים אותנו שם, עשו רעש אם אתם שומעים אותנו. נקים את הראש! מרגש להיות פה, מחבק להיות פה.
אם את רוצה את האמת, תקי אחרי השסף לשנרות לשפירות עתידי מבעלת הפסק, הפסוק של מי נמצא? יו יו סמיילי תחזור חסר! בוא נעשה כמה שיותר סמיילי תחזור חסר! סמיילי! אוקיי, אוקיי, תזרקו הכל, קדימה, זה הזמן לקרוא את הכל, זה הזמן להוציא את הזעקה שיש לכם בפנים. כמו שאמרנו קודם, הזעקה הזאת היא לא רק של מי שכאן הערב, הזעקה הזאת היא זעקה של מיליונים שלא יכולים להיות פה היום. הבנתם לכם חשוב שנמצא כמה שיותר חזק. לא אחדות! לא אחדות! לא אחדות! תנסו לחזור אחריי! עוד שלטון עולם כאן! שלטון עולם כאן! עד מתי נשאים להעלות? הגיע הזמן לשים לזה סוף. אין סיכוי. עד מתי השואה נחגו, כולנו ביחד, מזיעים אחד עם השני, צועקים אחד עם השנייה, מוציאים את הגרון שלנו בשביל משהו שאנחנו מאמינים בו, ומאמינים בו בכל כולנו. יום, תעשו רע! ביבי הביתה! ביבי הביתה!
חבר'ה, יש לנו הודעה. רבותיי, תסתכלו את השלט הזה, אפרופו ביבי הביתה. תראו מה כתוב עליו. גם אני ליכודניק מאוכזב. ניגש אלינו עכשיו בן אדם, הוא לא רוצה לדבר בשמו. אני מבין, כולנו מבינים למה. הוא מייצג הרבה, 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 הרבה מאוד אנשי ליכוד שקצו בשלטון ההסתה, הפילוג והשחיתות של נתניהו, שמתחברים למסר שהמחאה הזו מביאה. הוא אמר לי שאנחנו מרגשים אותם היום, כולנו יחד, גם אנשי ליכוד. כל עוד התפיסה שלנו תהיה זה שאנחנו הולכים להצביע למישהו והוא עושה משהו בשבילנו, שום דבר לא הולך להשתנות, ואני מקווה שאתם מבינים את זה. אם אתם רוצים... אם אתם רוצים לראות שינוי, צריך להביא אותו בידיים, צריך להביא אותו מהמוח הנהדר שלכם, צריך להביא אותו מהלב. הבנתם? הגרופים כולם, הגרופים! זה לא משנה! זה לא משנה! ואיפה אתה? המלחמה הזאת היא של כולנו. יאללה ספיילי, בוא נראה... אתם רוצים עוד שיר או שפשוט... או שפשוט נמשיך לעשות... יאללה, איזה אתם רוצים עוד שיר? אז יאללה ספיילי, בוא נראה את השיר הקדם. יוזר! זה שיר שכתבתי לפני שבוע, במיוחד. במיוחד בשביל זה כתבתי. ביבי לכלא! זה הולך ככה. ביבי לכלא! אם את רוצה את האמת, תצאי אחרי הכסף, יש את הרות ישן כמו, תגידי מי פנת... מוכנים לזה? מוכנים? לא, אני מעדיף את זה. יאמן! בטבע שלו הוא היה סקרן, אבל קיוויתם ודיגיתם ועכשיו הוא מנוון. שרדתם לו את הדרך, יופי, במקום לתת לו צ'וק ביצעתם בו רצח אופי. מזל שיש תמיד מקום לעשות תיקון, איך אומרים לשנה מזל? לשנה ניקור. הילד כבר גדל לחיק לכת ועכשיו הוא בא כדי לתקן את כל מה שרקום במערכת. לא, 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 כי אי אפשר לעצור אותי, כי אי אפשר לעצור. אז אני אנסה לתת את זה באקפלה, כי חשוב לי לתת לכם את המילים האלה מהלב שלי. אז תראו, זה הולך ככה, מילה ממני אליכם, היי? שימו לב, בין את זה. אז במה תבחר להתמקד? בתאוות פצע? או שתירתם כדי לאחות את הפצע? הגוף שלך זמני, התודעה כאן לנצח, וזה או שאתה איתנו או שאתה נגד, אין פה אמצע! יו! תשמעו את זה! תקשיבו למילים! יו! יו! תלם!
אז במה תבחר להתמקד? בתאוות בצע? או שתירתם כדי לאחות את הפצע? הגוף שלך זמני, התודעה כאן לנצח, וזה או שאתה איתנו או שאתה נגד, אין פה אמצע. אני רוצה לראות אותך כאן ובוחר צד, אז למה שלא תיקח אחריות? תבוא תיתן קצת. זה יכול להיות אתה שיקבל כדור ברצח והשוטר לא יואשם ברצח. כל אדם לובש מדים, אתה חלק מממסד נאצי, משחק עם חיים של אנשים כמו יצי. מי נתן לך את הזכות לעליונות? רואים על הפרצוף שלך שקטלת ילד, כפות יא ג'אמבו. יאו שקירה ביבי לכלא, ביבי לכלא, ביבי לכלא. שוחד, מרמה, הפרת אמונים. שוחד, מרמה, הפרת אמונים. שוחד, מרמה. תראה, אלפיים, ארבעת אלה. צ'קילאו, צ'קילאו, צ'קילאו. אנחנו רוצים לעשות עוד שיר אחד קצר, ממש רגע אחד אנחנו מפנים את הבמה. אני רוצה להגיד לכם, זה סופר מרגש להיות פה הערב. תעשו לעצמכם רעש, אנשים יקרים. מלא, מלא רעש. יאו, סמיילי, זה לא פשע. בולי. זה לא פשע לתרוש את מה שמגיע לנו. בילי עושה פה לקומיות. יהיה באור להפיס, את הסכת להפיס, לגדל את העצים, זה לא פשע. ואם פותחים לחדים, כיתה מעיף את הסביב, אני כנה מתחזיק את ה... זה לא פשע, זה לא פשע, נלחמים בכוחות הרשע. זה לא פשע, זה לא פשע, נלחמים בכוחות הרשע. נלחם או נבחר, פאק יודון שוטר. אני נלחם בכל מי שמאמר, בכל מי שלוקח לי את הכסף מהכיס, בכל מי שבא לאזרח הקטן בדיס. לא רק זה מיספט שאתה מולי, אבל יש מצב שאני אפיל אותך, אני כמו דוד, ויש לי רוגטקה, ואתה למעלה, מלא בחרטה, לא אכפת איפה אתה גר, אני באתי להביס את בבילון, ניתן למביס קורטגילון, ביבי אתה תלך לכלא, רואים אותך בעד השם כלא, ואם אתם איתי, אז תגידו שאני מס, מנותקים, אנחנו שמים עליכם פס, פאקרים. לקבל את העציץ זה לא פשע, זה לא פשע, כי אתה לא להביס, לקבל את העציץ, לקבל את העציץ זה לא פשע. ואם פותחים את הדין, תראי את הספרים, תדליק את האש, זה לא פשע, זה לא פשע, זה לא פשע, נלחמים בכוחות הרשע, זה לא פשע, זה לא פשע, זה לא פשע, נלחמים בכוחות הרשע. מול זה? תחלות הפוליס. חרטה, חרטה. יש! כלא!
כי את האור להפיס ולצאת להפקיד לגצאת להגיד זה לא פשע ואם פותחים לך דיק איתה מעיף את הפליס אני כאן אמת, אני כתה זה לא פשע, זה לא פשע נלחמים בכוחות הרשע זה לא פשע, זה לא פשע נלחמים בכוחות הרשע תודה רבה, אנחנו היינו פלא אוסי חבר'ה, תרדו מתחנת האוטובוס, זה לא בטוח. תרדו מתחנת האוטובוס. כולם לרדת מתחנת האוטובוס. כולם לרדת עכשיו מתחנת האוטובוס. תרדו, תרדו, תרדו. אוקיי, אוקיי. יש לנו פה... יש לנו כאן... אין לנו מושג כמה אנשים, אבל המונים, המונים, המונים. עכשיו, עכשיו. חברים, עם הלפידים למטה, זהירות, זהירות ולכבות, זהירות ולכבות, זהירות עם האש, לפידים זה נחמד, לכבות. אוקיי, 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 בואו ננסה פעם אחת, פעם אחת, אבל כולם... ביחד, לא שאחד צועק ושניים מסתכלים עליו, גם הביישנים, גם הסמכוראים, גם הבנות, גם הצעירות, כולם ביחד. אנחנו נגיד ביבי הביתה וכל הקהל הזה ביחד. זה ביבי הביתה! כל הטופים אנחנו רוצים לשמוע את כל הטופים אין נאומים רק טופים כל הטופים כל הפחים לפה Baby, a baita! Baby, a baita!
הביתה, דובי הביתה. יאללה תופים, קדימה, כל התופים. דובי הביתה, דובי הביתה, דובי הביתה. Oh!
שלהם החוצה, שתראו את כל האנשים גם מקרוב. לצומת חולה שווה מגפה. גם בחוץ.
יש כאן המון אנשים, הם לא מצליחים לשמוע את מה שקורה בבמה מעל רכב ההגברה, אבל תראו גם את מה שקורה כאן. כל כיכר פריז מלאה והרחובות מסביב. ממש המשטרה כבר חסמה את כל דרכי הגישה לאזור הזה. גם כאן אתם רואים המון המון אנשים, זה אלפים, אלפים רבים. לא הייתה הפגנה כזאת בבלפור מעולם שקוראת לביבי ללכת הביתה, עם אלפי אנשים שצובעים על מעון ראש הממשלה הרשמי. אני לא זוכרת אירוע כזה מעולם, עם המילים המפורשות, ביבי הביתה.
אסור לנו לבחור כבני אדם, האם להיות רואים מצד, האם לומר בקול עצמם. סיפורים התבלבלו בין הדורות מלא פשוט השם, פעם ניצבים מול אפשרות להיות אותו העם. הרבה פעמים היו לנו בסך הכל לבחור, האם להיות כבני נשים, האם לנסוע לפי דעות. שפת תנ"ך, המיתולוגיה והתרבות וההיסטוריה. יש שתי עדויות לאנשים שלא רצו לשמוע. הם יוכלו לבלוע שולה אדומה לקבוע, ניסו במגדל במת וניסו. גבוה מדי ניסי להתפלל, שחקו שחק בצפון, הוא ההפרש של האל. עד כאן! כי המסר הוא פאק. כל הספקות שמתאימים כאן במוסר ובמוסר ובמסוכן. יש אנשים שמחוטפים את המצומן, יש אנשים שמדפקים במדרגות על תוסיקים של בחורות, על הרגים של ילדות, על הרגשות של ילדים שמחוטפים מהחיים הכזרים. תקצת הילד להקטין, להתפתח, להתחבר, רגע לא לחשוב על ההגדר, על ההגדר, על השוני. אנחנו ננסה רגע להתקרב לאזור שסמוך לשער של מתחם מעון ראש הממשלה, נראה מה קורה שם. כאן יש אווירה, עולם בפני עצמו, אנחנו יקום בתוך יקום. מההפגנות, זאת הפגנה הכי עוצמתית שהייתה כאן בבלפור אי פעם. כל האזור גישה לשער, דחוס, פאק. וואו, כמה אנשים. אני אנסה לתפוס נקודה גבוהה שתראו. עכשיו נמצאים באזור שסמוך לשער של בלפור, אתם יכולים לראות למעלה את המסגרת שמחזיקה את הוילון השחור. תקשיבו, זאת כמות מטורפת של אנשים, אלפי אנשים, יכול להיות שאפילו יותר, פשוט אלפי אלפי אנשים. המסר הוא מאוד פשוט, כאן היום אין כמעט נאומים, שמעתם? המסר הוא אחד, הפגנה מאוד פשוטה, ביבי הביתה. זהו, אין עוד מה להגיד. הדם שיש כאן, לא זוכרת כזה דבר, לא זוכרת כזה דבר. אנחנו מדברים על הפגנה של אמצע השבוע בירושלים, לא בתל אביב, בירושלים. זה באמת מדהים, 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 מדהים. עליית מדרגה ענקית לציבור בישראל, הזועם שדורש זכויותיו. Thank you.
שקרה כאן, תשוחרר התודעה, אמא מי יצילני. מה שאתם שומעים, ביבי תתפטר, זה הקריאה עכשיו. זאת הפגנה של באמת מינימום נאומים, מקסימום זעם. כל אחד כאן מוציא את האזם שלו. למי שהצטרף בזמן האחרון אני אציין שהגיעו לכאן אנשים מכל הארץ. אוטובוסים יצאו מכל הארץ. במימון עצמאי, אנשים מכל הארץ עלו על הרכב, עלו על אוטובוס, עלו על טרמפים. והגיעו לכאן אלפים רבים רבים. אמצע השבוע, ירושלים, בלפור, זה לא נראה ככה מעולם. אני רוצה להזכיר שאת הרעש הזה ברגעים אלה ממש שומע בנימין נתניהו שנמצא במעון הרשמי, שנמצא ממש כאן מעבר לגדר הזאת. הוא שומע את זה, הוא ומשפחתו. הם כאן. אם הוא ברח לקיסריה, אבל בדרך כלל לקיסריה נוסע רק בסופי שבוע, וגם זה לא תמיד. לאחרונה, מאז שהחלה המחאה כאן בבלפור עם המצור, אז בשבוע שעבר הם רצו לתת לקיסריה, אבל מפגינים הגיעו גם מהצד השני של המתחם, מהיציאה השנייה, וברגע האחרון הם נמלכו בדעתם ונשארו ונאלצו לשמוע את קבלת השבת ואת הקריאות ביבי הביתה.
היוזמה הזאת, הון שלטון עולם תחתון, איתנו מאז 2011. היום זה 9 שנים מאז שדפני ליף, הלוחמת האמיצה והגיבורה, נטעה יתד ראשון, אוהל ראשון בשדרות רוטשילד, ופתחה את המחאה החברתית הגדולה בתולדות ישראל. זה בדיוק היום, 14 ביולי 2011, 9 שנים אחורה, שם נולדה הסיסמה הון שלטון עולם תחתון, והנה היא כאן היום בבלפור. אז באותה מחאה לא דיברנו על ביבי כמוקד, לא הצבענו עליו כמוקד. עברו השנים, האמת התבררה במלוא עוזה, שמי שאחראי היום למצב הקטסטרופלי שבו נמצאת מדינת ישראל גם לפני הקורונה זה נתניהו. חברה משוסעת ומפולגת, מצב כלכלי רעוע, עובדה, אנשים קורסים, לאנשים לא היו חסכונות כדי להחזיק מעמד בתקופה הזאת עכשיו. כל האמת יוצאת החוצה. אם יש משהו טוב שקרה עם משבר הקורונה זה שהוא חשף את האמת. האמת היא שנתניהו הוא ראש הממשלה הכושל ביותר בתולדות ישראל אי פעם. Oh, my God.
המילים הכי חשובות. הון, שלטון ו... יפה מאוד, 3, 4, ו... Oh,
למטה, היא מבקשת את תרגו למטה. היא מבקשת את תרגו למטה. Thank you.
רוצה להעביר דש לאימא שלה שצופה בלייב עכשיו. רגע, נתלה את המגפון חזרה במקום. Thank you.
נמוך על הקרקע. Thank you.
שמצטרף לשידור עכשיו, אני אחזור ואגיד, אלפי אנשים הגיעו לבלפור בהפגנה שטרם נראתה כמותה, מסר אחד פשוט, ביבי הביתה. המון המון צעירים נמצאים כאן, הגיעו באוטובוסים מכל הארץ, דם. לא רואים ממטר. לא הייתה הפגנה כזאת בבלפור אף פעם. יש כאן יום הביביסטיליה מסתמן כיום היסטורי לאזרח שקם לעמוד על זכויותיו במדינת ישראל. ואנשים צובעים על שער בלפור. והסיסמאון שלטון עולם תחתון שהולכת איתנו כבר 9 שנים מאז 14 ביולי 2011 שפרצה המחאה החברתית. מקווה שאתם מצליחים לראות את השלט הכחול. גם אני ליקוטיק מאוכזב.
שהרעש הזה מגיע לכל מי שנמצא במתחם מעון ראש הממשלה שנמצא פה ממש מעבר לגדר. Thank you.
הזאת מדהימה, כי בעצם מה אומרים כל אלפי האנשים שכאן? הם מפטרים את ביבי, הם אומרים לו לך, לך הביתה, נכשלת, אתה לא שום סמכות, אתה לא יכול לנהל את העניינים של המדינה, את החיים שלנו כאן, נכשלת בכל תחום, אתה משקר כל יום, אי אפשר להאמין לך, אי אפשר לסמוך עליך, אתה עסוק רק בעצמך, בהטבות מיסים, בספינים, בעניינים המשפטיים שלך, ואיך להיחלץ ממשפט ומכלא, במקום לטפל בנו, האזרחים. זה מה שאומרים כאן האנשים האלה, ברעש הזה, בזמבורות, במשרוקיות, בתופים, בצעקות, ביבי הביתה, ביבי תתפטר, הון שלטון עולם תחתון. אזרחים קמים לתבוע את הזכות למדינה שמשרתת את אזרחיה, למנהיגים שמשרתים את האזרחים, ולא למנהיגים שמשתמשים באזרחים, לצרכים האישיים שלהם. שהתקשורת לא מראה את העוצמה הזאת של ההפגנה, אז תראו אתם, קחו את הלינק, תפיצו את זה בוואטסאפים, בכל קבוצת הוואטסאפ שאתם חברים בהם, תשתפו בפייסבוק, קחו את הלינק, תשימו אותו בטוויטר, תראו לילדים שלכם מה הולך כאן עכשיו. זה לא רק עכשיו, זה כבר שעות. שהשידור הזה רץ כבר 4 שעות, מאז 6:30 אנחנו כאן בשידור, עם, בשש וחצי כבר היו פה בין 100 ל-200 איש, עוד שעה וחצי לפני תחילת ההפגנה. מאז כבר הגיעו אלפים, כולל אוטובוסים עם צעירים מהצפון. פתאום תנועה, אני רואה שיש כאן תנועה של חבר'ה שזזים לכיוון ההוא, יכול להיות שזה אותם צעירים שצריכים לחזור באוטובוסים לצפון. נשארת כאן קבוצה לא קטנה. Yeah!
שיוצאים לצעדה, בואו נלך, נראה מה קורה. מה קורה? אייל, מה קורה? יוצאים לצעדה? יאללה, יוצאים לצעדה, מקיפים את בלפור. קדימה. תפיצו, תפיצו, תפיצו. התקשורת כבר אחרי המהדורות. את זה לא תראו בתקשורת, בואו. הקפת בלפור, עד שיפלו החומות, כן? בואו ניתן לכם זווית לראות את ההמונים. עומד כאן, הכל חסום, הכל... קרן היסוד. השוטרים ניסו לעצור את זה עם הגדרות, לא הלך.